עוז לי איבוש, בהביטי אל כל מצוויסך. כל המצוויס שניתנו לי למוישה בסיני, בפירושו ניתנו, שנאמר, ואתנה לך אס לוחיס האבן, והתוירה והמצווה. תוירה זוהי תוירה שבכסב, ומצווה זה פירושו. וציוונו לה זוהיס התוירה על פי המצווה, ומצווה זוהי היא הנקראיס תוירה שבעל פה. כל התוירה כוספה מוישה רבינו קודם שיומוס, בכסב ידוי, ונוסן ספר לכל שבט ושבט, וספר אחד נסנהו באורין לעד, שנאמר, לקויח אי ספר התוירה הזה, ושמתם אויסוי מצד ארין בריס יהוה אליהיכם, והיה שם בכל לעד, והמצווה שהיא פירוש התוירה לא יחסבה, אלא ציווה בו לזקנים וליהושע ולשאר כל ישראל, שנאמר, אז כל הדבר אשר נויכי מצווה אסכם אויסוי ששמרו לעשויס, ומפני זה נקראיס תוירה שבעל פה, אף על פי שלא נכתבה תוירה שבעל פה, לימדה מוישה רבינו כולה בבייס דינוי לשבעים זקנים, ואלעזר ופינחס ויהושע שלושתן קיבלו מוישה, ליהושע שהוא תלמידוי של מוישה רבינו, מוסר תוירה שבעל פה, וציוו עליה, וכן יהושע כל ימי חייו לימד על פה, וזקנים רבים קיבלו מיהושע, וקיבלו אלי מן הזקנים ומפינחס, ושמואל קיבל מאלי ובייס דינוי, ודוד קיבל משמואל ובייס דינוי, ואחי השילוני מיועץ מצרים היה ולוי היה, ושלום מוישה והיה קוטן בימי מוישה, והוא קיבל מדוד ובייס דינוי. אליהו קיבל מאחי השילוני ובייס דינוי, ואלישע קיבל מאליהו ובייס דינוי, ויהודה הכהן קיבל מאלישע ובייס דינוי, וזכריהו קיבל מיהוידו ובייס דינוי, והושע קיבל מזכריהו ובייס דינוי, ועמוס קיבל מהושע ובייס דינוי, וישעיהו קיבל מעמוס ובייס דינוי, ומיכה קיבל מישעיהו ובייס דינוי, ויואל קיבל ממיכה ובייס דינוי, ונחום קיבל מיואל ובייס דינוי, וחבקוק קיבל מנחום ובייס דינוי, וצפניה קיבל מחבקוק ובייס דינוי, וירמיה קיבל מצפניה ובייס דינוי, וברוך בנריה קיבל מירמיה ובייס דינוי, ועזרא ובייס דינוי קיבל מברוך ובייס דינוי. בייס דינוי של עזרא הם הנקראים אנשי כנסת הגדולה, והם חגי, זכריה ומלאכי ודניאל, חנניה, מישול ועזריה ונחמיה בן חכליה, ומרדכי וזרובבל, והרבה חכמים ממוהם, תשלום 120 זקנים. האחרון מהם הוא שמעון הצדיק, והוא היה מכלל 120, וקיבל תורה שבעל פה מכולן, והוא היה כהן גדול אחר עזרא. אנטיגנוס, איש סויכוי, ובייס דינוי קיבל אנטיגנוס, איש סויכוי ובייס דינוי, קיבל משמעון הצדיק ובייס דינוי. ויוסף בן יועזר, איש צרדה, ויוסף בן יוחנן, איש ירושלים, ובייס דינום, קיבל מאנטיגנוס ובייס דינוי. ויהושע בן פרחיה, וניתאי ארבלי, ובייס דינום, קיבל מיוסף, ויוסף ובייס דינום. ויהודה בן טבעי, ושמעון בן שטח, ובייס דינום, קיבל מיהושע, וניתאי ובייס דינום. שמעיה ואב טליין, גרי הצדק, ובייס דינום, קיבלו מיהודה ושמעון ובייס דינום, והלל ושמאי ובייס דינום, קיבלו משמעיה ואלתליה ובייס דינום, ורבי יוחנן בן זכאי ורבי שמעון בנוי של הלל, קיבל מהלל ובייס דינוי. חמישה תלמידים היו לוי לרבי יוחנן בן זכאי, והם גדולי החכמים שקיבלו ממנו, ואלו הם רבי אליעזר הגדול, ורבי יהושע, ורבי יוסי הכהן, ורבי שמעון בן נסנאל, ורבי אלעזר בן ערוך, ורבי עקיבא בן יוסף קיבל מרבי אליעזר הגדול, ויוסף אביו גר צדק היה, ורבי ישמעאל ורבי מאיר בן גר הצדק קיבלו מרבי עקיבא, וגם קיבל רבי מאיר וחבריו מרבי ישמעאל. חבריו של רבי מאיר הם רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון ורבי נחמיה ורבי אליעזר בן שמוע ורבי יוחנן הסנדלר ושמעון בן עזאי ורבי חנניה בן תרדן, וכן קיבלו חבריו של רבי עקיבא ורבי אליעזר הגדול וחבריו של רבי עקיבא הם רבי טרפון רבי של רבי יוסי הגלילי ורבי שמעון בן אלעזר ורבי יוחנן בן נורי. רבי גמליאל הזקן קיבל מרבי שמעון אביו בנוי של הלל, ורבי שמעון בנוי קיבל ממנו, ורבי גמליאל בנוי קיבל ממנו, ורבי שמעון בנוי קיבל ממנו, ורבי יהודה בנוי של רבי שמעון. זה הוא הנקרא רבינו הקדוש, והוא קיבל מאביו ומרבי אלעזר בן שמוע ומרבי שמעון חברוי. רבינו הקדוש חיבר המשנה, וממויס מוישה ועד רבינו הקדוש לחיברו חיבור שמלמדן אויסי ברבים בתוירה שבעל פה. אלא בכל דור ודור, רויש בייזדין אוי נובי שיהיה באויסי הדור כויסי לעצמי זיכרון, בשמו אויס ששמע מריבויסוב, והוא מלמד על פי ברבים, על פה ברבים. וכן כל אחד ויחד כויסי לעצמי כפי כויכוי, מבייר התוירה ומהיל כויסיה כמוי ששמע, ומדבורים שנסחדשו בכל דור ודור. בדינים שלוי למודום מפי השמוע, אלא במידו משלוש עשרה מידויס, והסכימו עליהם בסדין הגדול. וכן היה הדבר תמיד עד רבינו הקדוש. והוא קיבל כל השמועס וכל הדינים וכל הביורן ופירושן ששמעו ממוישה רבינו, ושלימדו בסדין של כל דור ודור, וכל התורה כולה, וחיבר מהכל ספר המשנה. ושנינו ושיננוי ברבים,
ונגלו לכל ישראל, וכסבוהו כולם, וריבצו בכל מקום, כדי שלא ישתכח תורה שבעל פה מישראל. ולמה עושה רבינו הקדוש כך, ולא הניח הדבר כמו שהיה, לפי שראו שהתלמידים מסמעתם והולכים, ועצור איס מסחד שויסו באויס, וממלכס הרשעו פוישטס באולם ומסגברס, וישראל מסגלגלים והולכים לקצוויס. חיבר חיבור אחד ליאויס ביד כולם, כדי שילמדוהו במהירה ולא ישוכח. ויושב כל ימיו הוא ובייס דינוי, ולימד המשנה ברבים. ואלו הם גדולי החכמים שהיו בבייס דינוי של רבינו הקדוש וקיבל ממנו. שמן וגמליאל בן בנוב, ורבי אופס, ורבי חנינו בן חומו, ורבי חיו, ורבי ורב, וריבי ינאי, ובר כפורו, ושמואל, ורבי יוחנן, ורבי יושע. אלו הם הגדולים שקיבל ממנו, ואימו הם אלופים ורבבויס משאר החכמים. אף על פי שאלו האחד עשר קיבלו מרבינו הקדוש, ועומדו במדרשוי, רבי יוחנן קוטן היה, ואחר כך היה תלמיד לרבי ינאי וקיבל ממנו תורה. וכן רב קיבל מרבי ינאי, ושמואל קיבל מרבי חנינו בן חמה. רב חיבר ספרו וספרי לבואר ולהודיע עקרי המשנה, ורבי חיה חיבר התוספתו לבואר ענייני המשנה, וכן רבי הושע ובר כפורו חיברו ברייסויס לבואר דברי המשנה, ורבי יוחנן חיבר התלמוד הירושלמי בארץ ישראל אחר חורבן הבייס בקרב משלוש מאות שנה. ומגדולי החכמים שקיבלו מרב ושמואל, רב הונא ורב יהודה ורב נחמן ורב כהנא. ומגדולי החכמים שקיבלו רבי יוחנן, רב בר בר חנא ורבי עמי ורבי אסי ורב דימי וראון. ומכלל החכמים שקיבלו מרב הונא ומרב יהודה, רבא ורב יוסף. ומכלל החכמים שקיבלו מרב ורב יוסף, אביה ורבא. ושניהם קיבלו גם מרב נחמן. ומכלל החכמים שקיבלו מרבא, רב אשי ורב הינא. ומר ברב אשי קיבל מאוביו ומרב הינא. נמצא מרב אשי עד מוישה רבנו, ארבעים איש, ואלו הן רב אשי, מרבא, מרבא, מרב הונא, מרבי יוחנן ורב שמואל, מרבנו הקדוש, מרבן שמעון אביו, מרבן גמליאל אביו, מרבן שמעון אביו, מרבן גמליאל הזקן אביו, מרבן שמעון אביו, מהלל ואביו ושמאי, משמעיה ואבטליון, מיהודה ושמעון, מיהושע וניתאי, מיוסף ויוסף, מאנטיגנוס, משמעון הצדיק, מעזרא, מברוך, מירמיה, מצפניה, מחבקוק, מנחום, מיואל, ממיכה, מישעיה, מעמוס, מהושע, מזכריה, מהיודה, מאלישע, מאליהו, מאחיה, מדוד, משמואל, מאלי, מפנחס, מיהושע, ממוישה, רבנו, רבן של כל הנביאים, מעם השם אלוהי ישראל. כל אלו החכמים הנזכרים הם גדולי הדורות, מהם ראשי ישיבות, מהם ראשי גלויות, ומהם סנהדרין גדולה, ועמם בכל דור ודור אלפים רבבות ששמעו מהם ועמם. אבינו ורב אשי הם סוף חכמי התלמוד, ורב אשי הוא שחיבר התלמוד הבבלי בארץ שינור, אחר שחיבר רבי יוחנן התלמוד הירושלמי בכמוי מאה שנה. ועניין שני התלמודים הוא פירוש דברי המשנה, ובאר עם... אשר הדקיקה? שוכרן. אוקיי. פם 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 פם. ממויש רבנו, רבן של כל הנביאים, מעם השם אלוהי ישראל. כל אלו החכמים הנזכרים, הם גדולי הדורות, והם ראש ישיבות, והם ראש גלויות, והם מסנהדרין הגדולה, ועמם בכל דור ודור אלפים רבבות ששמעו מהם ועמם. אבינו ורב אשי הם סוף חכמי התלמוד, ורב אשי הוא שחיבר התלמוד הבבלי בארץ שינור, אחר שחיבר רבי יוחנן התלמוד הירושלמי בכמה מאה שנה. ועניין שני התלמודים הוא פירוש דברי המשנה, ובאר עמקוסיה, ודבורים שנסחדשו בכל בייס דין ובייס דין מימויש רבנו הקדוש ועד חיבור התלמוד. ומשני התלמודים ומן התוספתא ומספרו ומספרי ומן התוספתאיס, מכולם יסבוער האוסר והמותר והטומי והטור והחייב והפטר והכושר והפוסל, כמו שהעתיקו איש מפי איש מפי מוישה מסיני. גם יסבוער מהם דבורים שגוזרו חכמים ונביאים בכל דור ודור, לעשיס סיוג לתורה, כמו ששמעו ממוישה בפירוש, ושמרתם אס משמרתי, שאומר עשו משמרס למשמרתי. וכן יסבוער מהם המנהגויס והתקנויס שהסכינו אוי שנהגו בכל דור ודור, כמו שראו בייס דין של אויסי הדור, לפי שאוסר לוסר מהם, שנאמר, לא יסוסר מכל הדבר אשר יגידו לך יומין ושמאל. וכן משפטים ודינים פליים שלא יקיבלו אויסי ממוישה, ודונו בהם בייס דין הגודל של אויסי הדור, ומידה שהתורה נדרשת בהם, ופוסקו אויסי נזקנים וגמרו שהדין כחו. הכל חיבר רבי אשי בתלמוד ממויס מוישה ועד יומיו, וחיברו חכני המשנה חיבורים אחרים לפורש דברי התורה. רבי הושע תלמודי של רבינו הקדוש חיבר ביור ספר בראשיס, ורבי שמואל פירש מאלו שמויס עד סוף התורה, והוא הנקרא מחילתא, וכן רבי עקיבא חיבר מחילתא, וחכמים אחרים אחריהם חיברו מדרשיס, והכל חובר קודם התלמוד הבבלי.
נמצא רבינו ברבשי וחבריהם סויף גדולי חכמי ישראל המעתיקים תורה שבעל פה ושגוזרו גזרויס והסכינו תקנויס והנהיגו מנהגויס ופשטו גזרויסיהם וסכניסיהם ומנהגויסם בכל ישראל בכל מקוימויס מושביסיהם ואחר בייס דינוי של רבי אשי שחיבר את תלמוד בימי בנוי וגמורוי נספזרו ישראל בכל הארצויס פיזור יויסר והגיעו לקצובויס ולאיים רחוקים ורוב סקטות הבועלום ונשתבשו הדרוכויס בגיוסויס ונשמא את תלמוד תורה ולא נסקנסנו ישראל ללמוד בישיביסיהם אלופים ורבובויס כמו שהיו מקודם אלא מסקבצם יחידים מסרידים אשר השם קורא בכל עיר ועיר ובכל מדינה מדינה ועוסקים בתורה ומבינים בחיבורי החכמים כולם ויודעים הם דרך המשפט היחו בכל בית דין שעומד אחר התלמוד בכל מדינה מדינה וגוזר היסקין איש הנהיג לבני מדינה ישראל או לבני מדינה ישראל לא יפשטו מעשיו בכל ישראל מפני רויחק מושביסיהם ושיבוש הדרכים והיה איז בית דין של איש המדינה יחידים ובית דין הגדול של שבעים בוטל מכמה שונים קודם חיבור התלמוד לפיכך אין קויפן אנשי מדינה זוי לנהוג במנהג מדינה אחרת ואין אומרים לבית דין זה לגזור גזירה שגוזר בית דין אחר במדינה ישראל וכן, אם לומד אחד מן הגאונים שדרך המשפט כחו, ונסבור לבית דין אחר שאומר אחריו שאין זה דרך המשפט הכוסף בתלמוד, אין שם למראשון אלא למי שהדס נויט לדבריו, בין ראשון בין אחרים. דברם הללו בדינים וגזירויס וסכנויס ומנהוגויס שנסחדשו אחר חיבור התלמוד. אבל כל הדברים שבתלמוד הבבלי חייבים כל בית ישראל לחס בהן, וכויפים כל עיר ועיר וכל מדינה מדינה לנהוג בכל המנהוגויס שנוהגו חום שבתלמוד. ולגזור גזרויסם וללכס בסכנויסם. הויל וכל אויסן הדבורם שבתלמוד הסכימו עליהם כל ישראל ואויסן החכמים שהסכינו או שגזרו או שהנהיגו או שדונו דין ולימדו שהמשפט כחו הם כל חכמי ישראל אירו בון והם ששמעו הקבולה בעקרי התורה כולה איש מפי איש עד מישהו רבינו. כל החכמים שעמדו אחר חיבר התלמוד ובונו בוי ויוצאו להם שם בחכמוסם הם הנקרים גאונים. וכל אלו הגאונים שעמדו בארץ ישראל ובארץ שינור ובספרד ובצרפס לימדו דרך התלמוד והציעו לאור תעלו מויסוב וביורוי עניוני לפי שדרך עמוקה דרכוי עד למועד ואויד שהוא בלושן ארמי מאוירוב עם לשון הסחרויס לפי שאויסה הלושן הויסה ברורו לכל בשינור בעיס שחובר התלמוד אבל בשאר המקויים הישרחים בשינור בימי הגאונים אין עוד המכיר אויסה לושן עד שמלמדן אויסוי ושאלי סרבוי שאלן אנשי כל עיר ועיר לכל גאון שיהיה בימיהם לפורש להם דבורם קושם שבתלמוד והם משיבים להם כפי חכמוסם ואויסן השואלים מקבצן התשובס ואויסן מהן ספורים להובים מהם גם חיבור הגאונים שבכל דבר דור חיבורים לבואי התלמוד מהם מי שפרש הלכס יחידס מהם מי שפרש פרוקים יחידים שנסקשו ביומו ומהם מי שפרש מסכתס הסדורים ואויד חיברו הלכס פסוקויס בעין האוסר והמודר והחיה והפוטר בדבורים שהשור צריך להם כדי שיהיו קרויבן למדה מי שאין היכול לירד לעם קשב התלמוד וזוהי היא מלכס השם שעושה בו כל גאוני ישראל מיום שחובר התלמוד ועד זמן זה שהוא שונה שמינס אחר מאה ואלף לחורבן ובזמן הזה תוכפו צורויס יסרויס ודוח הקושו אז אס הכל ועובדו חוכמס חכמנו ובינס לבינינו נסתתרו לפיכך אויסן הפירושן והתשובס והלוכה שחיבלו הגאונים וראו שהם דבורם ובוררם נסקשו בימינו ואין מייבן עניונים כרואי אלא מעט במספור ואין צורך לומר התלמוד עצמו יבבלי וירשמי וספרו זפרי את הספטו שאין צריכים דעס רחובה ונפש החכמו וזמן אורוך ואחר כך יבודו מהן הדרך הנכויכו בדבורם האסון והמותורן ושאר דיני תורה יחו ומפני זה נערתי חצוני אני מוישה ברבי מיימן הספרדי ונשענתי על הצור ברוך הוא ובינויסי בכל אלו הספורים וראיסי לחבר דבורם המסבורים מכל אלו חיבורים בעניין האוסר והמותר והתומי והתור עם שער דיני התורה כולם בלושם ברורה ודרך הצורה עד שדי תורה שבעל פה כולה סדורה בכפי הכל בלוי קושה ולוי פירוק ולוי זה אומר בכוי וזה אומר בכוי אלו דבורם ברורים קרויבים נכונים על פי המשפט אשר יסבור מכל אלו החיבורים והפירושים הנמצואים מימויס רבינו הקודש ועד עכשיו עד שיהיו כל הדינים גלויים לקוטן ולגודל בדין כל מצו ומצו ובדין כל הדבורם שתקלו ונביאים כלולי של הדבר כדי שלא יהיה אדם צורך לחיבור אחר בעולם בדין מדינה ישראל אלו יהיה חיבור זה מקבץ לתורה שבעל פה כולו עם התקנויס והמנהוגויס והגזירויס שנעשו מימויס מויש רבינו ועד חיבור התלמוד וכמוי שפירושוי לנו הגאונים בכל חיבוריהן שחיברו אחר התלמוד לפיכך קרוסי שם חיבור זה משנה תורה לפי שאדם קורא בתורה שבכסוב תחילו ואחר כך קורא בזה ויודע ממנו תורה שבעל פה כולו ואין צורך לקרוא ספר אחר ביניהם וראיסי לחלק חיבור זה הלוכס הלוכס בכל עניין ועניין והחלק הלוכס לפרוקים שבאויס העניין בכל פרק ופרק החלק אויסה להלוכס קטנויס כדי שיוסדורן על פה אלו ההלוכי שבכל עניין ועניין יש מהן הלוכי שהן משפטי מצווה אחס בלבד והיא המצווה שיש בה דברי קבולה הרבה
והיא עניין בפני עצמוי ויש מהן הלכוי שהן כוללן משפטי מצוויס הרבה, אם יהיו עושן המצוויס כולן בעניין אחד, מפני שחילוך חיבור זה הוא לפי העניונים, לא לפי מניין המצוויס, כמו שיסבור לקורי בוי, ומניין מצוויס של התוירו, הנוהגס לדוירס, 613 מצוויס, מהן מצוויס עשה מוסיים שמוינו וארבויים, סימן להן, מניין איבורו של האדם, ומהן מצוויס לא יסעשה, 305 ו-60, סימן להן, מניין ימויס, החמו, יסויד היסוידס, ועמוד החוכמויס, לידע שיש שם מוצא ראשון, והוא ממציא כל נמצוא, וכל נמצוא משמיים ואורץ, ומה שביניהם לא נמצוא, אלא מהמיתס, האימוצוי.